בוקר טוב, נמשיך לנתח בתים מהפואמה "עוטר אור הנמר" של שוטה רוסטבלי, יותר נכון "עוטר אור הנמרה", ואנחנו מגיעים לפרק פ"ו, דברי פטמן על אודות נסטנדר ג'אן. מספרת על אודות נסטנדר ג'אן לאבטנדיל שמחפש אותה. אנחנו נמצאים בבית מספר 1147, פרק מ"ו, דברי פטמן על אודות נסטנדר ג'אן. מדובר פה בחטיפה השנייה שלה. התרגום של הבית הזה, כפי שנעשה על ידי, בית מספר 1147, בגלל זה, עכשיו מדובר כמובן למעשה עוד לפני החטיפה השנייה שלה, זאת אומרת כבר בחטיפה הראשונה שלה היא התגלגלה איכשהו לגולנשארו, שם נמצאת, זה עיר מסחר ששם נמצאת הסוחרת המתחנחנת פטמן חתום. למעשה היא ניסתה כל הזמן לעזור לנסטן, כן, והיא לא, היא מצאה אותה בעצם, כן, איכשהו היא למעשה בצורה כזאת נחלצה מהחטיפה הראשונה שלה והתגלגלה כאמור לעיר המסחר גולנשארו, ופטמן עצמה למעשה יצא לה בעצם איכשהו להתקל בה, והיא ניסתה איכשהו לדובב אותה, היא לא ידעה במי מדובר. אז היא וגם בעלה הושן ניסו לדובב אותה, היא לא ידעה שמדובר בבת של מלך הודו, בת של פרסנן, ולכן הכל היה מעין יותר מפנית לשום עבם שלא ידעו במי מדובר, ולכן ניסו איכשהו לטעות על קנקנה או לנסות להבין במי מדובר בכלל. אבל הבעיה הייתה שהיא שתקה, היא לא דיברה, נסטן דרג'אן לא דיברה, כן, היא כל הזמן בכתה, ולכן לא ידעו במי מדובר. נסטן לא רק שלא רצתה להזיק לה, פשוט רצתה, פשוט גם אם הייתה רוצה להשיב אותה, כן, למחוס חפצה, אז הייתה צריכה לדעת במי מדובר. אבל נסטן לא דיברה, ולכן ניסו איכשהו לדובב אותה. אבל בגלל שהיא בכתה כל הזמן, אז היא פחדה לשאול אותה שאלות. כן, אז התרגום של הבית הזה הוא כדלהלן: בגלל זרימת הדמעות הבלתי פוסקות לא הצלחתי למצוא זמן לשאלות, כן, לסטן שמבחינתנו היא עלמה כי לא יודע הרבה מדובר, כן, היא לא הייתה אפילו יכולה לשאול את השאלות כי העלמה נסטן כל הזמן בכתה. אם אשאל אפילו מי את, מה הביא אותך למצב הזה, כמו במזרקה פלגי דם יזרמו מתוך עץ הערבה, כאמור העלמה נסטן מדומה לעץ הלוברה. שואה רביעית: אין אדם שיכול לסבול יותר, כן, הכוונה יותר מן הסטן, אלא אם כן הוא עשוי מאבן. שוב פעם נקרא את כל הבית: בגלל זרימת הדמעות הבלתי פוסקות לא הצלחתי למצוא זמן לשאלות. זה מה ש
כתבן חתום, הסוחרת המתחנחנת, מספרת לאבטנדיל, אם אשאל אפילו מי את, או מה הביא אותך למצב הזה, כמו מן הזרקה, פלגי דם יזלגו מתוך עץ האלוברה, כן, מפניה מעיניה של נסתן כמובן, כדומה לעץ האלוברה, אין אדם שיכול לסבול יותר, בסוגריים מנסתן, אלא אם כן הוא עשוי מאבן. כן. זאת אומרת, באמת נסתן הייתה במצוקה מאוד גדולה, היא כל הזמן בכתה, היא לא דיברה, לא רצתה לאכול, איכשהו ניסו לעזור לו, אבל אי אפשר היה, כי בעצם היא לא דיברה, לא אכלה, והמצוקה שלה הייתה גדולה, ולכן היא אמרה באמת בשורה רבה שאין אדם שיכול לסבול יותר, כן, בסוגריים מן הסתן, אלא אם כן הוא עשוי מאבן. כן, זה בעצם, אנחנו נמצאים בין החטיפה הראשונה לחטיפה השנייה. בעצם החטיפה הראשונה בעצם איכשהו הצליחה להיחלץ ממנה, זה גם ככל ידוע בעזרתה של פטמן, כן, אבל עכשיו פטמן שניסתה איכשהו לדובב אותה היא לא הצליחה, ומכיוון שנסתן ניסו בכוח לחתן אותה עם הבת של מלך הימים תגולן שרו, כן, אז והיא כמובן לא רצתה, אז היא ברחה, כן, מלך הימים מליק סורחב רצה לחתן אותה עם הבת שלו, עם הבן שלו כמובן, לאחר מכן היה סיפור נוסף שבחטיפה השנייה על ידי אנשי קשף, אז אותה מחשפה דולרדוך רצתה לחתן אותה עם האחיין של הרוסן, כן, אז שתי פעמים, פעמיים בעצם ניסו לחתן אותה בניגוד לרצונה, כן, זאת הפעם הראשונה שרצו לחתן אותה עם הבת של מלך הימים, מלך של גולן שרו, עיר מממן מסחרית, כן, והיא כמובן הייתה הופכת לנסיכה, כי היא הייתה מתחתנת עם בת של, עם הבן של המלך, אבל היא לא חפצה בכך, ולכן ברכה מבולן שרו הישר לחטיפה השנייה שנעשתה על ידי אנשי קשף, ובארץ קשף הכניסו אותה למגדל ושם שמרו עליה כדי לחתן אותה עם האחיינית, כדי לחתן אותה עם האחיין של המחשפה דולרדוך, כן, רוסן, וכמובן שגם בזה היא לא חפצה, ופה כמובן הישועה שלה הגיעה מאותם כמובן תריאל, אבטנדיל ופרידון עם השלוש מאות חיילים שפרצו בטירה המבוצרת קשף וחילצו אותה, מה שהיה נראה משימה בלתי אפשרית, אבל כאמור פעמיים ניסו לחתן אותה בניגוד לרצונה, ובאמת זה הסבר לשורה הרביעית, אין אדם שיכול לסבול יותר סוגי מן הסתם, אלא אם כן הוא עשוי מאבן, כן?
הפעם השנייה זה כמובן היה עם האחיין של דולרדור מחשפה ששמה היה רוסן, זה בארץ קשר. כאמור המלך של ארץ קשף נפטר והיא התמנתה, אחיה, אחותו דולורדור החליפה אותו, כן, ורצו לחתן את נסטן באמת עם האחיין של דולורדור ששמו רוסן, כן, וזה באמת למעשה הייתה סיבה שלמעשה פעם ראשונה היא ברחה מאולנשארו כדי לא להתחתן עם הבן של מלך הימים מלך סורחב, ובפעם השנייה שרצו לחתן אותה עם האחיין של המחשפה דולורדור, היא ניצלה בעזרת השלשה, כן, אופטנדיל, טריאל ופרידון עם השלוש מאות חיילים, כן. קיצור, נקרא שוב פעם את הבית בעברית. בגלל זרימת הדמעות הבלתי פוסקות לא הצלחתי למצוא זמן לשאלות, זה מה ש פטמן חתום, הסוחרת המתחנחנת אומרת לאופטנדיל שהוא בעצם מחפש אותה גם ולא יודעים שמדובר באותו אדם, כן? זאת אומרת, כרגע בשלב הזה פטמן חתום לא יודעת בכלל מי הייתה האישה הזאת, מי הייתה הנערה הזאת ש כן, מי הייתה הנערה הזאת ששעתה אצלה מספר חודשים, כי היא ברחה בלי להוציא מילה מהפה, כן, ובסוף באמת מתברר שאת אותה נערה אסטדה אג'אן, אהובתו של טינטין, שאבטנדיל מחפש, כן, היא זו, אותה נסטנדר אג'אן שהגיע לגולנשארו ושמספר חודשים לא אכלה, לא שתתה ולא דיברה ולא הוציאה מילה, כאילו שלא אכלה בכלל, אבל בקושי, כאילו היא באמת סבלה הרבה, כן, ופשוט פטמן חתום, הסוחרת המתחנחנת, ניסתה לדובב אותה להוציא, כן, לברר מי היא הנערה שהגיעה לשם, אבל היא לא דיברה והצליחה איכשהו לברוח מאותו גולנשארו הישר לידיהם של החוטפים השניים, כן, שזה ארץ קשף, שמדובר באנשי קשף שחטפו אותה והביאו אותה לארצן, ופה כאמור המטרה שלהם הייתה לחתן אותה עם האחיין של המלכה דולרדור, כתוב מחשפה, כן, בעצם עם הבן של אח שלה שהיה המלך שנפטר בטרם עת, והיא כמובן התנגדה לזה, אבל היא לא יכלה לברוח כי שם שמרו עליה 24 שעות ביממה, והמשימה הבלתי אפשרית של הפריצה לטירה המבוצרת והצלתה נעשתה על ידי אופטנדיל, טריאל ופרידון ועוד 300 חיילים, שזה ממש מתי מעט לעומת כנראה עשרות אלפי לוחמים נאמנים שהיו בארץ קשף, הצליחו לגבור עליהם, לפרוץ את הטירה, לתפוס את הטירה ולחלץ אותה, כן, בשלום.
שוב פעם אני חוזר וקורא, בגלל זרימת הדמעות הבלתי פוסקות, לא הצלחתי למצוא זמן לשאלות, זה כמו מה שפטמן אומרת, מספרת על מה שהגיע להרצאה. אם אשאל אפילו מי את, או מה הביא אותך למצב הזה, כמו ממזרקה, פלגי דם, יזלגו מתוך עץ האלוברה. אין אדם שיכול לסבול יותר, אלא אם כן הוא עשוי מאבן, כן. לסבול יותר כמובן מן הסתם, מאותה על מה. כן. אני חושב שאפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת. כן, מה שפטמן אומרת זה בעצם, כן, פטמן אמרה, בגלל מצוקתה הגדולה של העלמה, בשורה עם נסטן, לא הצלחתי לשאול אותה כלום. בשורה אחת אני מסכם את כל הבית, אלא ברור שאם הוא הקדיש לזה בית שלם, כן, אז הקצב העלילה הוא איתי, הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. נעבור לתרגום לאנגלית של הבית הזה, בית מספר 1147, פרק מ"ו, דברי פטמן על אודות לסטנדר אג'אן. כן. By reason of the ceaseless flow of tears, I could not find time for inquiry. כן. בגלל ש... זלגו מעיניה שהעלמה דמעות ללא הפסקה, לא יכולתי למצוא זמן, אפשרות איך שכלשהי לא הייתה לי לתחקר אותה, לשאול אותה על אודותיה. If I asked even who art thou, what brought thee into this plight, אם אפילו הייתי שואלת, כן? זה מה שפטמן אומרת להפטנדי, מי את ואיך הגעת למצוקה הזאת, like a fountain, a rivulet of blood gushed forth from the aloe tree, כן? Like a fountain, a rivulet of blood gushed forth from the aloe tree, כן? אז כמו ממזרקה, כן? פלגי דם היו זורמים מעץ האלוברה, וכמובן נסתן דרג'ן העלמה ודומה לעץ האלוברה. No human being could endure more unless made of stone. כן? אף יצור אנושי לא יכול לשאת את הסבל שעברה העלמה הזאת נסתן, כן? אלא אם כן הוא עשוי מאבן. שוב פעם, כל הבית, by reason of the ceaseless flow of tears, I could not find time for inquiry. If I asked even, who art thou? What brought thee into this plight? Like a fountain, a rivulet of blood rushed forth from the aloe tree. No human being could endure more unless made of stone. כאמור, את כל הבית אפשר לסכם בשורה אחת. כן, פטמן אמרה שבגלל מצוקתה הגדולה, כן, בסוגריים של העלמה, לא הצלחתי לשאול אותה כלום. לכן קצב העלילה הוא איטי, הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. נעבור לשפת המקור הגיאורגית. כאמור, פרק מ"ו, דברי פטמן על אודות לסטנדר אג'אן, בית מספר 1147.
שם עיוור פה והתחריסה נהיה דג צרמתה גריס אגן תומצה מקיתך וינחר אגרה קשרו לי ריס אגן שקט פרד סיסחליסה נקדי מוסדיס אלוויסה חיסגן מס חורציאלי וידגס צלבס סחבה אידגני כביסגן שופם ג'אמי ורפו והתחביסה נהיה דג צרמתה וריסגן ג'אמי ורפו והתחביסה נהיה דג צרמתה וריסגן תומצה מקיתך וינחר אגרה גשרו לי ריסגן שקי פרד סיסחליסה נקדי מוסדיס אלוויסה חיסגן מסחורצי אלי וידגס צלבס סחווה כידגני כביסגן מסחורצי אלי וידגס צלבס סחווה כידגני כביסגן כמו אפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת החמיזה אמורה להיות על שלוש עברות, ונבנה 5-3-5-3 לבדוק על כמה עברות יש חמיזה בכל שורה ושורה ז'אמי זה זמן, כן? ז'אמי ופה ו... כן? לא מצאתי זמן פה ו... ז'אמי ופה ו... התכביסה לשאול נידן צרמתה אורי סגן בגלל שזרגו ממנה דמעות ללא הפסקה שוב פעם ז'אמי ורפורק התכביסה נהיה דג צרמתה אורי סגן אי סגן אי סגן זה העברות התנועות אי אה ואה תומצא מגידך וינחר אגרה גשרו לי ריסגן איסגן שלוש עברות בתנות אי אה ואה שקי פרד סיסחליסה נקדי מוסדיס אלוויסה חיסגן איסגן שלוש עברות כאמור מס חורציאלי וידגס צלבס סחווה כידגני כביסגן איסגן שוב פעם איסגן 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 ואיסגן התנות אי אה ואה כמו חריזה על שלוש עברות נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה ז'אמי ורפו וכית כביסה נהיה דג צלמתה פריסגן עכשיו נבדוק אם אתם רואים אולי בסדר קצת יותר קרוב ז'אמי ורפובק התכביסה מידה צלמתה פריסגן ז'ה מי שתיים ור שלוש פה ועוד שתיים זה חמש קית וי סא זה שלוש ני הדג שלוש צרם לתא עוד שתיים זה חמש ורי סא גן
זה 3, 5, 3, 5, 3 מושלם. תומצא מקיתך וינחר אגרה גסרו לי ריסגן. תומצא 2 מקיתך עוד 3 זה 5 וינה 2 חר 3, 5, 3 התנחת בין הבאה השמינית התשיעית אגרה גסרו לי, אגרה שניים גסרו לי עוד 3 זה 5 ריסגן 3, 5, 3, 5, 3 מושלם צ'קפרד סיסלי סנקדי מוסדיס אלביסה חיסגן צ'ק פרט 2 סיס ליסה עוד 3 זה 5 מה קדי זה 3 יש לנו 5 3 מוס דיס 2 על ויסה עוד 3 זה 5 5 3 5 סיס חיסגן כן חיסגן זה 3 כמו 5 3 5 3 מושלם מסחור ציאלי ויתגס לבס סחווה כדגני כביסגן מס זה 1 חור ציאלי עוד 4 סך הכל 5 ויתגס לבס ויט זה 1 גס לבס עוד 2 סך הכל 3 סחווה זה 1 כי דה בא כי סחווה זה 1 כי דה גני עוד 4 סך הכל 5 כביס הגן זה 3, 5, 3, 5, 3 מושלם כן חריזה על 3 עברות איסגן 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 ואיסגן כאשר התנות זה אי אה ואה חזרה על 6 אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה אי סמך א' ג' א' ונון והראשון זה יקמו כן 6 אותיות חוזר על 6 אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה איסגן מבנה 5-3-5-3 קצב איתי זה הדבלי שערי שערי נמוך כן אם כן כאמור אנחנו למעשה עברנו עד עתה על 12 בתים מתוכם רק 5 היו בקצב האיטי 5-3-5-3 3 עברות והרוב השבעה היו דווקא בקצב מהיר שבתוכם כן, שהמבנה שלהם היה 4-4-4-4 כן, הקצב המהיר כן, 7 בתים במבנה של 4-4-4-4 וחריזה על 2 עברות כן זה כשלעצמו לא נתון משמעותי, מה שיותר חשוב פה שעברנו על 12 בתים ברצף ואף אחד מהם לא היה יוצא מן הכלל ואני שוב פה חוזר ואומר ומדגיש שזה הדבר החשוב שאותם 10 יוצאים מן הכלל שמצאנו מעידים על הכלל כן, שאמרתי כרגע כן, וזה באמת מה שעושה את הפואמה למאסטרפיס ולכן זאת בעצם הסיבה שאנחנו לומדים את הפואמה הזאת שתורגמה ל-55 שפות, כן? ואני חושב שכן, זה מאוד חשוב, כן? ובאמת, מי שגם יודע לקרוא ולכתוב בשפה הגיאורגית, באמת יכול להפיק מהפואמה הזאת תועלת מרבית, כן, עלה מרבית, כן? באמת, הדברים האלה כפי שאנחנו רואים ובודקים אותם אחד לאחד, הם באמת אמיתיים, ואף אחד לא יגזים, כן. כל העניין הזה של העברות, אני אומר, אין שום צורך לספק שזה חשוב, כן. אבל שוב פעם, אני אומר, אחת מעשר התכונות זה החריזה עצמה. אבל כל העניין הזה שאת החריזה עצמה, בכל השירים יש בעצם, בשפה הגיאורגית, כמעט כל שיר הוא מחורז עם חריזה. כן,
וזה כשלעצמו, כן, כל הלקסבי בשפה הגיאורגית הם כמובן באופן טבעי, כן, באים בחרוזים, וזה כשלעצמו לא מייחד את הפואמה הזאת, וזאת לא הסיבה ש 55 שפות הפואמה הזאת תורגמה, אלא כפי שאמרתי, הסיבה היא הדברים הנוספים, כל התכונות האלה שעליהם אנחנו מדברים, כולל החזרה, כן, על לפחות שלוש אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה, כן, העניין הזה של הקצב וכמה עברות יש חריזה, זה בעצם מה שבאמת, כן, מייחד את הפואמה הזאת מכל שאר הפואמות, כולל הפואמות בעברית דרך אגב, בגיאורגית כאלה דרך אגב. כן, אז אפשר לומר שנניח שבשפה אחרת כל המושג הזה של השיירי לא היה קיים, הוא היה קיים אך ורק בשפה הגיאורגית, בסדר, אני מסכים, אבל עובדה שהשיירי היה קיים עוד הרבה לפני רוסטבלי, ואף אחד מהמשוררים הגיאורגיים, והיה גלקטיון, בתקופה האחרונה היו הרבה משוררים גיאורגיים, לא ברמה של רוסטבלי, אבל עדיין לא עשו משהו שדומה לזה, ולכן זה באמת מדובר פה על יצירת מופת שמן הראוי באמת להתעסק בה, ולכן זו הסיבה שאני גם עוסק בפואמה הזאת, כן, בסך הכל, כל אחד באופן אישי, באופן כללי, יש רצון להביא את הטוב ביותר, כן, לביתו, לתרבות שלו, לשפה שלו, כן, וכאמור, לא בכדי זה תורגם ל-55 שפות, כן, כן, וכאמור, לא מצאתי בכלל ביקורות שליליות, יכול להיות שיש, אני בכל מקרה לא יצא לי למצוא ביקורות שליליות, וכאמור אותם 10 יוצאים מהכלל, מידים על הכלל ומידים שמדובר בפואמה ממש שראוי להתעסק בה, וזה חבל שבאמת לא שמים לב יותר מדי לדבר הזה, כי דווקא הדברים האיכותיים לצערנו הרב מושמים בצד, וזה חבל כי בסופו של דבר זה פסד של אותה תרבות שהדברים האלה לא מובאים, כן, אם מבחינתי אם זה היה בצ'צ'נית גם הייתי מתעסק אותו דבר, כן, מה שמדובר פה ביצירת מופת, כן, אנחנו נמשיך אחרי הפסקה, תודה רבה ושלום.